הנושא הרשמי של הדיון הזה הוא תקציב אנטי-חברתי כביכול. עכשיו, אנחנו כולם יודעים שבנאומים כאלה לכאורה אין באמת משמעות ספציפית לכותרת, כל אחד באמת דן על מה שהוא רוצה ב-40 חתימות, אבל אני חייב להודות שכשראיתי את הנושא יכולתי שלא לגחך. באמת אין גבול לחוסר המודעות העצמית שלכם. רבותיי, הממשלה הנוכחית, מכיוון שהיא משוחררת מרוב הכבלים הקואליציוניים והאינטרסנטיים שעטפו אתכם, חבר הכנסת כץ, אתה בשנייה. אתה בשנייה. הנה, אני אומר, אני מבקש ממך. חברת הכנסת... ולפעול להתנצל את הדרך. שיפתח כרגע את האתר שנקרא גוגל ויבדוק מתי עבר התקציב האחרון. 3.5 שנים שלא הצליחו להעביר פה תקציב, כי כל פעם לקחו את התקציב שבוי לצרכים פוליטיים. אבל אני אעסוק בנו לראשונה מזה 3.5 שנים. ישבנו ביחד, יכולנו לשבת ביחד, להתבונן בצרכים הגדולים, התשתיתיים של מדינת ישראל, להיות קשובים לאזרחים ולנתב את משאבי המדינה בצורה נכונה. שימו לב לחשיבות שאנחנו מייחסים לתחבורה הציבורית. הלאה, נושא שהוא בעיניי אחד המרכזיים, סל הקניות. העגלה בסופר של כל משפחה ישראלית מגיעה עם תג מחיר מהגבוהים בעולם, יקר בישראל. משך שנים המחירים עולים ועולים. בזה אפשר לטפל רק על ידי עידוד תחרות. התוכנית שלנו בתקציב תקל על יבוא, רישוי עסקים, הכרה בתקנים, תביא להורדת מחירים, שזה המס הכי אנטי-חברתי. כי אנשים עשירים, לא משנה להם בדיוק כמה עולה חלב, לא משנה להם כמה עולה עגלת תינוקות. זה המס החמור ביותר. זאת מדיניות מתמשכת שלנו עם שר האוצר ליברמן, ונראה עוד ממנה בקרוב. הלאה, רפורמת הכשרות. רפורמת הכשרות תשבור את המונופול בכשרות. רפורמת הכשרות תביא להורדת העלויות. חבר הכנסת גפני, תודה. בבקשה. חבר הכנסת גפני, ראשונה, זה לא נעים לי. רפורמת... בבקשה. חבר הכנסת קרעי, החוצה, בבקשה. רפורמת הכשרות, רפורמה אמיצה של שר הדתות, שכולם יודעים. הרי כל מי שנכנס למסעדה רואה את זה, רואה את המונופול הזה שאין בינו לבין כשרות דבר. אז אנחנו שוברים, וזה מיד יתגלגל לצרכן, כי אנחנו נלחמים וגם נקבל כשרות יותר טובה ובמחיר יותר טוב.